שלום לכם, ברוכים הבאים לזמן כנסת ושבוע טוב. התחלנו שבוע חדש, והמצב הפוליטי, הזירה הפוליטית, סוערת מאוד. שלום לאבי גרינצייג. שלום וברכה. מעניינים, שבוע טוב. תשמעי, את שאת מעניינים, כולנו במתח. ניסן קורן, גנץ, מה קורה שם, לאן זה הולך? יש בחירות, אין בחירות. שלום. נו, יש בחירות או אין בחירות? עכשיו, על תחילת התוכנית. קודם כל, שחיינו וקיימנו חיסונים, יצאנו לדרך. בדיוק. אני בדיוק עכשיו חוזר מבית החולים שערי צדק, ליוויתי שם גם הרב הראשי, הרב דוד לאו, וגם יושב ראש סיעת יהדות התורה, יצחק פינדרוס, התחסנו שם עכשיו, עם מזכיר הממשלה, גם כן היה שם. והרב לאו הוסיף שם, ואמר שם כמה דברים, אמר דברים חריפים מאוד על כל ההפצות של הפייק ניוז והזה. אמר, מי שמפיץ את זה ובגללו יהודי אחד לא מתחסן, דמו בראשו. שמת לב איך התקשורת עברה מאנשים לא רוצים להתחסן? יש עומס על עמדות השירות של קופות החולים. את דילגת על שלוש שלבים. בביקוש לחיסונים. היה שלב שאין מספיק מזרקים, ואין מספיק זה, ולא מספיק קר במקררים של פייזר. תוך יום עברנו מלא רוצים להתחסן למוקדי השירות קורסים. אני הצעתי לאחד את הצבעות, את השידורים של הפוליטיקאים, ללכת להתחסן, ואת הצבעות בקלפי, שגם ככה זה הכל אותם שידורים, אז כבר אם אפשר, חבר'ה, תחסכו לנו, תעשו את זה, תעשו את זה ביחד. סיבו להם קלפי ומזרקים ביחד. בואי נשמע מה קורה בפוליטיקה, כי יש המון ידיעות. אני כבר הלכתי לאיבוד, התבלבלתי. מה קורה? א', אנחנו מדברים על משהו כמו 55 שעות, משהו כזה, עד לבעצם פקיעת הזמן של העברת התקציב, שזה ב-23-12 בלילה בחצות בין שלישי לרביעי. יש כל מיני הצעות עכשיו, בסדר, יושבים על זה כבר לפחות 48 שעות כל הסוף שבוע, תמיד עד שהחבל לא נקרח סביב הצוואר אדוק, לא מתקדמים פה, ולכן אחת האופציות היא בעצם לאפשר הערכה של המסע ומתן בין הליכוד לבין כחול לבן, מי שמנהלים אותו זה בעיקר עוד בצר, המנכ״ל של משרד ראש הממשלה החליפי ושר המשפטים לשעבר חיים רמון, ביחד עם נתן אשל מקורבו של נתניהו, ושר יו"ר הכנסת יריב לוין, והעורכי דין של שני הצדדים. הם מבקשים להאריך את הזמן של בעצם פשרת האוזר 2, להאריך את העברת התקציב לעוד משהו כמו 30 יום, 60 יום, 90 יום יש לנו עד ה-30 במרץ, שהיה צריך להעביר גם את 2021, ולהבשיל, לתת למסע ומתן להבשיל, או להתכנס ב-48 שעות הקרובות, 50 שעות הקרובות, עד כדי לקבל מסקנות והכרעות. המשמעות שלהם בעיקר היא מאבק על כוחו של ניסן קורן והרוטציה. בוא נראה את הפרטים. אני רוצה רגע להוסיף משהו. בהקשר הזה של הדחייה האפשרית, צריך לזכור שבגץ יושב פה ברקע, ובגץ עדיין אמור לדון בסיפור של הדחייה של האוזר הנדל, של פשרת האוזר הנדל. אם ידחו את זה לשנה הבאה, ל-2021, לתקציב 2020, פה בגץ יכול לקבל אומץ ולקבוע שדבר כזה לא חוקי, ואז למפרע כביכול לשלוח את הכנסת לבחירות, גם אם לא הגיעו לזה. בגץ בעצם כבר הוציא חוות דעת שלא מתה על זה, נקרא לזה. שהדחייה של האוזר לא הייתה מקובלת ולא הייתה חוקתית. אוקיי. ולכן מאוד יכול להיות שגם על הפשרה הזאת הם לא יקבלו אותה, אבל זה יהיה מאוחר מדי. זה מהותי, אבל אני שמה את זה כרגע בצד. כן. כרגע מדובר פה רוטציה וסמכויותיו של שר המשפטים. כן. מה כל אחד דורש, לפי מה שאנחנו יודעים. זה ברמה הכללית. אנחנו שוב פעם לא נלאה כל כך את הצופים על הדברים האלו, כי באמת זה בעיקר מי שולט, למי הכוח. זאת אומרת, היום בממשלת הפריטטיות, כחול לבן שווה 15 שרים, המשמעות שלה כמעט כפולה. זאת אומרת, יש להם לכל אחד... כן, אבל יש פה איזה עניין. תראי, במהלך כל הבוקר, עיתונאי השמאל, אנשי התקשורת בשמאל, קודשים את בני גנץ. קודשים את בני גנץ. אני לא ראיתי כזאת... ובשם בכירים בכחול לבן. הכל בשם בכירים בכחול לבן. לא! מעולם לא היו כל כך הרבה בכירים בכחול לבן. את מסתכלת על ההתנהלות של בני גנץ, ואת אומרת... זה ביחס לנתניהו, ואת אומרת, ככה צריך להתנהל ראש ממשלה. כמו שעבר אורלי אבי בזמנו, הוא עובר כאן. ואתה מפסיד את המצביעים שלך, אתה יורד עכשיו ל6-7 מנדטים. בוא נשים את הדברים על השולחן. יש פה משהו שאף אחד לא מדבר עליו. אני רוצה להגיד כמה דברים. הדבר הראשון, שכל מה שקרה במהלך סוף השבוע, ואני אומרת לך שאני מכירה פרטים שלא התפרסמו, 98% ממה שפורסם במהלך סוף שבוע על ידי הפרשנים הפוליטיים, פייק ניוז מאלף עד תף. אנשים לגמרי איבדו את זה, מזינים את הפרשנים ספינים, והדברים מתפרסמים, וזה, רגע שנייה. ואני אומרת לך שיש דברים שלא מתפרסמים, התמונה שמצטיירת עכשיו זה לא התמונה האמיתית. זה דבר ראשון. הדבר השני, בני גנץ מבין שאם הוא הולך לבחירות, ניסנקורן מתפייד. ניסנקורן כבר במגעים עם יש עתיד תקופה ארוכה מתפייד. זה מה שאומרים גם בכחול לבן, אבל זה... גבי אשכנזי כבר הוציא ידיעה לעמית סגל שבוע שעבר, מקורבים, כן?
שאם גבי אשכנזי יוצאים לבחירות, גבי אשכנזי לא בתמונה. כן. חצי מכחול לבן, אסף זמיר, מיקי חיימוביץ', כל אלה לא יישארו עם גנץ. אז עכשיו גנץ שואל את עצמו את השאלה הבאה. אם אני יוצא לבחירות ויש לי היום 6 מנדטים בסקרים, בלי ניסנקורן וגבי אשכנזי, כמה אני שווה? יכול להיות שיותר, אגב, יכול להיות שיותר. את מסכימה איתי שזה החלום הרטוב של הליכוד, שבסוף גנץ יישאר בממשלה, בלי נוסף קורן, אולי במקרה הזה גם ימינה יכולה לסלול את דרכה, כי היא התחייבה לה לשבת בממשלה הקודמת, אבל לא בממשלה הזאת שתקום. אולי תיק המשפטים יחזור לילד. אני מסתכלת על האינטרס של גנץ. אם גנץ יוצא לבחירות, סיים את דרכו הפוליטית. אם גנץ לא יוצא לבחירות, יכול להישאר עוצר ביטחון עוד תקופה מסוימת, לטובתו להיפטר מאנשים שהם כמו משקולות על המפלגה. אז כל מי שכותש היום את בני גנץ, ואומר שהוא מצטער שהוא בחר בבני גנץ, ואומר שבני גנץ מבייש את המערכת הפוליטית, וזה לא מבין כלום בפוליטיקה, ורק רוצה את רעתו של בני יש גנץ. יש פה, המשחק פה מאוד פשוט. לא חושבת שזה, אתה כן. אז סתם לסבך את זה, המשחק פה מאוד פשוט. סוף הקריירה של ניסן קורן, או סוף הקריירה של בני גנץ. זה אחד מול השני. אם גנץ מצליח לשרוד עם הממשלה הזאת ולהשפיל את ניסן קורן ולחתוך לו את זה, אז ניסן קורן, גם אם הוא יישאר, הוא יכול לסמן את סוף הדרך שלו. ואם ניסן קורן יצליח לכפות את היציאה מהממשלה, אז זה סוף הדרך של גנץ. אחד מהם יגמור את הקריירה השבוע. יש מצב שניסן קורן באמת, שם את המפתחות? לפני שעה וחצי מוצאים הודעה, גנץ, ניסן קורן ואשכנזי. כן, כל התדרוכים, משותפת. כל מה שאתם שומעים זה פייק ניוז, אולי גם ברמזה לדברים שאת אמרת, רק מהצד השני. כל מה כן. שאתם שומעים, אנחנו מאוחדים, נשארים מאוחדים, הוא מאוד כועס. ניסן קורן מאוד כועס, אפילו כועס מאוד על הסמכויות ועל צמצום הכוח שלו. זה לא דבר שעובר מבחינתו בשתיקה, הוא שולט ביד רמה סביב חבורה מאוד מגובשת שהתאחדה סביבו. ומאוד יכול להיות שתהיה פשרה, וניסן קורן יהיה יפרוש ביחד עם הח"כים האחרים. זאת אומרת, אולי זאת האפשרות של בני גנץ. אולי זה מה ש... אני חושבת שאנחנו ככה בטוח. בואו נראה את הציוצים בינתיים, דיברנו על פגישה של אנשי השמאל. הוא תסמונת של שקרון הכוח, מה שקרה לו. הוא כל הזמן נחפש עוד, לשאוב עוד, להתערב פה ולהתערב שם, ולקדם פרקליט ולתרפד זה. אם הוא היה קצת יותר רגוע, קצת יותר רגוע, הוא היה יכול להישאר ככה לשמור את המשחק הזה כל הזמן. התאווה שלו לכוח ולהחליט דברים ולפגוע בנתניהו ולפגוע בליכוד ולהראות אני הבעל הבית, זה מה שגמר את הסיפור הזה. הוא הפוליטיקאי, הוא האיש שיודע לשלוט, הוא האיש שיודע לקבל החלטות. הנה, אסף ליברמן, לקחתי סתם דוגמאות. אם בני גנץ בכל זאת הולך על התקפלות המפוארת הזו מול נתניהו, צריך להשלים עם זה שלטוויטר יש אפס השפעה. כמובן מאליו הוא לוקח את זה, שהטוויטר בצד הנכון כביכול. אבל שתבינו שבני גנץ, עכשיו הוא צריך לבחור בין להישאר במערכת הפוליטית, או לסיים את דרכו הפוליטית, זו הבחירה שלו. לשרוד או לחסר. וזה בואו נראה גם את חיים לוינסון, יאללה, קדימה. היום ב-4 ארוך תפילת הודעה שב-4 שנות גנץ כרמטכ"ל או הבאנו לא הצליחו לזרוק אותנו לים. עכשיו, למה הציוץ הזה משעשע? כי גנץ היה המשיח של השמאל. כי אנחנו אמרנו את זה לפני שנתיים, את הדברים האלה. נכון, נכון. עכשיו, תראו, עוד דבר. קודם כל, כל ההתרה, תשלימי לי את זה. הרי כל השיח היום, מה שהליכוד רוצה לפי מה שמתפרסם, זה שינויים בכוח המשפטי של הממשלה. כלומר, לקחת כוח משר המשפטים להעביר לממשלה. נכון, ומה הפשרה שבעצם יכולה להיות? וזה למעשה סוג של תרגיל. בסוף יכול מאוד להיות שניסן קורן, הסמכויות שלו יישארו, אבל יגדילו את הכוח של הליכוד, וזה יהיה, זאת אומרת, לליכוד יהיה יותר כוח שוויוני בוועדה למינוי שופטים, בוועדה למינוי בכירים. אבל. דה פקטו, המשמעות הזה שניסן קורן יורד בכוחו, אבל לא במעמדו. אבל. וזה משהו שאתה יכול להבין חשוב. האם מה שהליכוד דורשים זה לא בעצם מימוש ההסכם הקואליציוני המקורי? בואי, אם מתחילים לחזור להסכם הקואליציוני, אז התחייבו להעביר פה תקציב 2020 ו-2021. חוק גיוס התחייבו להעביר. חוק גיוס התחייבו להעביר. ועדת מינויים, בואי. התחייבו להקים פה קבינט הפיוס. אני לא חושבת שאף אחד משני הצדדים רוצה לחזור לאותו הסכם. להיצמד לסכם. כי ראיתי כותרת בארץ שמרוקנים את ניסן קורן מהסמכויות שלו. אבל בעצם, אבל למעשה, הסיפור עם פרקליט המדינה, ניסן קורן הלך נגד ההסכם, היה מההתחלה הסכמה שזה יהיה זה, ובסך הכל, מה הליכוד מבקש? 5 מעמדים במקום מעמד אחד. מה ש... לא, מה שיקרה יותר מזה, רגע, אני רוצה לדבר על פרקליט המדינה. אני מחזירה שזה אפריל 2020, חברים, לפני 7 חודשים, הממשלת האחדות לא קמה, בוא נגיד, היה לה קשה מאוד לקום, בגלל מינוי של ניסן קורן, בסדר? 7 חודשים לאחר מכן, אנחנו עם אותו דבר, עם אותו המשך, שממשלת האחדות, על אותו מינוי של ניסן קורן, אבל עכשיו יש כבר עובדות בשטח, עכשיו יש כבר השלכות של אותו מינוי של 7 חודשים. יש לי תחושה שיש פה הבנה שניסן קורן לא יישאר במערכת, ונתניהו מכין את הקרקע, כן. איסמן כנראה לא יהיה, זה סוג של הבנה שהוא לא יהיה במשחק. השאלה אם זה הקומבינה של מנדלבליט שצריך לדחוף ככה את למברגר, שכביכול הוא המועמד היחיד שנשאר במשחק, אבל... לא ייתנו לו. אבל, לא, אנחנו, הממשלה אולי תתרפד את זה, אבל צריך לזכור שבגץ יכול לאכוף, כמו שהוא עשה את הניסיון עם מנכ״ל משרד המשפטים, שהוא נותן הוראה לממשלה למנות את ה...
את המועמד, כן. אנחנו יכולים להגיע לפה להתנגשות ישירה של הממשלה ובגץ. מעניין. יערה, הערה האחרונה, כן. לא בשאלה מהותית, זאת אומרת, כן. מאוד יכול להיות שההסדר המהותי וכל הדברים שדיברנו עליהם היום יסתדרו והכל ילך כמו שהם רצו, אבל יש פה גם קשיים טכניים. איך אתה מעביר את זה עכשיו בכנסת? זה לא פחות נכון. פשוט, זה לא פחות קשה, זה הולך להיות מסיבה מאוד מורכבת לאלקין, יריב לוינים וכאלו שמבינים. יש פונקציה. אנחנו מדברים פה על ספקולציות, יש מצב שהכל מתפוצץ ועוד יומיים אנחנו בבחירות. ממש נגיד כך. משהו, כן. על התקציב בעיקרון, אפשר להעביר את התקציב כרגע ממש בקלות יחסית. על תקציב זה לא הבעיה. כי יש את ה-15 מיליארד שהוסיפו וזה, יש רק בעיה אחת שצריך על פי הכללים, צריך להביא את זה 45 יום לפני זה לעיון חברי הכנסת. כן. אז יכולים לשחק גם עם לא, זה. לא, תקציב 24 וגם זה, וגם צריך דחייה של 61, ולא בטוח של ניסן קורן, במידה של, של פרישה אפשרית של ניסן קורן וחבילה כזאת של חשים. לא בטוח. חבר'ה, יש לנו פה אורח, אתם עדיין איתנו. בוא נציג את האורח מאיר סוויסה, אסטרטג פוליטי ותקשורת. מה העניינים? אחלה, ערב טוב. תשמע. לא מעניין. כן, אם אתה היום היועץ של גנץ, מה אתה אומר לו לעשות? נשאל אותו שאלה אחת, מה הוא רוצה להיות, פודינג או אינסטנט פודינג? אם הוא רוצה להיות אינסטנט פודינג, הוא יכול להיות ראש ממשלה. קרוב מאוד, בעוד מספר חודשים או יותר, וזו הדרך המהירה שלו להיות ראש ממשלה, עם סיכוי מאוד גדול, כמו שהוא נהיה רמטכ"ל, בברירות מחדל. כן. ועד היום זה עבד בניחותה. לו. בניחותה. וזה עבד לו. ואם זה עבד לו עד היום, לך על זה. תנסה, תשחק את המשחק, הדרך היחידה שלך לסמן וי. ואם, אתה יודע, זה כמו יקום מקביל. היום הייתה, עדיין מתקיים הקבינט הקורונה, וזה מרתק לראות את בני גנץ, את אבי ניסנקורן, את ראש הממשלה, מנהלים את מדינת ישראל כן. דה פקטו, בצורה עניינית, מכובדת ומכבדת, ואנחנו חיים פה באיזה יקום, ואני מסכים עם כל התזה שנשמעה כאן, שאין קשר בין כל מה שנאמר פה בשישי שבת, לבין מה שקורה באמת, ואני קצת יודע את מה שקורה באמת. מה שקורה באמת זה ש... לצורך העניין... אתה מסכים איתי שמה שפורסם זה... לא, זה ברור. אגב, מי שקורא את חנן המיור... כתב אך שלא מזמן, פרסם אותו השבוע, את הספר. ספר כן, מצוין. מצוין. הסדנה להנדסת התודעה. לגמרי. כל הסיפור הזה של, אתה יודע, גורמים, אלומים, בכירים, כמו שאמרת. מאירועי ליבו. מי כן. רואה, זה בסוף באמת, אף אחד הרגע לא שופט גם את הפרשנים, מה באמת הם דייקו, לא דייקו. לא, אני לא שופטת פרשנים. לא, חבל, לא. אבל אתה יודע, לפעמים אתה יודע משהו. לא, אבל הפרשנים מעצבי תודעה. יערה, הם מעצבי תודעה. נכון, אבל אתה רואה את הפרשנים ואתה אומר, מה, אתם מדברים שטויות, אין קשר ביניהם. זה לא קשור. אין, אנחנו לא באמת יודעים מה קורה בחדרי חדרים. נכון. זה 3-4 אנשים שיודעים את זה ומנהלים את זה, ועומדים שם באמת אינטרסים הרבה פעמים, לא רק אינטרסים גדולים ולאומיים, צרים, אבל הם חלק מהמשחק הפוליטי. אם הייתי היום היועץ של בני גנץ, האימור היחידי שיש לו, ודיברתם על זה, אז לא צריך אותי פה בשביל זה, להיות עדיין על הגלגל הפוליטי, זה למשוך את זה. ויכול להיות שהוא לא יהיה, אבל עדיף לו ודאות רחוקה, מאשר ודאות מאוד מאוד קרובה, שתיגמר בקאוס פוליטי. תשמע, הוא עובר התקפות משמאל, קודם כל אנשים... תראה, זה צביעות אבל, זו צביעות, למה זו צביעות? כי הוא כבר מבחינתם היה משיח אינסטנט פודינג, לא הביא את התוצאה, בסוף אנחנו יודעים מה זה אינסטנט, רפרפת מהירה, שהיא לא באמת דומה לפודינג, כי הוא לא הביא את התוצאה, הם רצו אותו מהר, חיממו אותו על האש, אבל הוא לא מביא את התוצאה, אז אם הוא לא מביא את התוצאה, שלום, יש משיח בא. משיח זה גדעון סער היום, המשיח זה יכול להיות אפילו. סמוטריץ' מבחינת השמאל, יהיה מחר בבוקר מועמד לראשות ממשלה ויגיד, רק לא ביבי, הם יבחרו בו. והם מבחינתם מזהים אגב. מבחינתם הם עושים, מבחינתם הם צודקים אפילו. זאת שעת כושר מבחינתם של השמאל. הדקה הזו, שמבחינתם אם הם רוצים עדיין להכניס, או נקרא לזה, למקסם את ה... כאוס לכאורה שמייצרים אותו הרבה פעמים, מעושה בקרב הציבור, אלו השלושה החודשים. עדיין סגרים, קורונה לא קורונה, מוטציה לא דומטציה. זה הזמן היחידי שממשלות לאורך כל ההיסטוריה, אנחנו רואים את זה במגפות שהיו בעבר וגם עכשיו, ראינו את זה בארצות הברית, כן. מדדים נפלאים, דאטה כסף, הכסף האמריקאי היה חזק, וראינו מה קרה עם פעם. תשמע, ניהלנו פה עכשיו דיון פוליטי. אני רוצה שתשאיר מילה על מה שאומר על גנץ. ניהלנו פה עכשיו דיון פוליטי. כן. תכף נחזור לגנץ גם. ניהלנו פה עכשיו דיון פוליטי, המילה קורונה בכלל לא עלתה. יש פה פוליטיקאים שצריכים בסוף לנהל את המגפה, והמגפה קיימת בשלושה חודשים הקרובים. אבל הקורונה, זה לא משנה בכלל. הקורונה נמצאת פה בצל, היא רובצת, היא דבר גדול. השאלה אם בתקופת בחירות, וזה שאלה שאני שואלת, לא פעם, האם נתניהו יוכל להנהיג סגר או משהו שקרוב לסגר בתקופת בחירות? זה קריטי. נתניהו איש חכם, את זה אני, הוא לא צריך ציון ממני. כן. הוא מבין דבר אחד, כשהוא רוצה לשלוט בשיח, אז השיח הוא שלו, אבל הקורונה מנהלת את השיח. הוא לא שולט בשיח, לא בנרטיב, לא באויבים, לא מבית ולא מבחוץ.
הוא לא שולט בשיח הכלכלי, הוא לא שולח בשיח הביטחוני שהוא אוהב לשלוט בו, וברגע שאתה, כפוליטיקאי בזמן בחירות, לא שולט בנרטיב של הבחירות, אלא זה מנהל אותך לצורך העניין, בית אבות אחד, אם נתן לך דוגמה, כן. שבוע לפני בחירות, בית אבות אחד שקורס, ויש בו עכשיו עשרות הרוגים, ויש פה לוויות גדולות, שעד אגב היום, באופן מאוד מוזר, אנחנו לא ראינו לוויות, אם תשימי לב, כי זה היו אנשים מאוד מבוגרים. אבל לצורך העניין, התקשורת תחליט, שאת הלוויות האלו הם יצלמו ויעדדו, כן. התמונות בוא. האלו לא עושות אותו. אתה העלית הרעיון מסוכן. אני רוצה להגיד משהו על גנץ, צריך לזכור את זה. לא, זה לא יעזור להם, הציבור לא טיפש. כל הדרך מאפיין אותו, הנושא הזה, שלא רק חוסר יכולת לקבל החלטות. הציבור לא טיפש, אבל ירה, הוא מושפע, הוא מושפע. יש לגנץ איזושהי זרימה עם מה שקורה. הוא הרי אמור לפרוש בתור נספח בוושינגטון, הזיקו אותו להיות סגן רמטכ"ל. אחר כך רמטכ"ל כבר גלן תמונה, בסוף ברגע האחרון יצא פשרה. שר ביטחון הוא כבר פרש לאזרחות, אשכנזי הזיק אותו מהכפור. איכשהו כזה חי ממה שקורה, שיהיה ככה. אבל גם במערכת הפוליטית, מאפיינים אותו כמי שמתקשה לקבל החלטות. אני רוצה להגיד לך עוד דבר, עם כל הקושי לקבל החלטות. אנחנו, היה פה רק לפני כמה, שנתיים וחצי, שלוש, אדם בשם הרצוג וציפי לבני, אחר כך אבי גבאי. התעידו אגב, כל השלושה. אבי גבאי, טל רוסו היה מספר 2 במפלגת העבודה לפני שנה וחצי. מישהו בכלל זוכר את השם טל רוסו? ואת זוכרת שהם יכלו לחתוך שתיהם, יכלו לקבל את מה שהם רוצים. את מה שהם רוצים. משרד הביטחון ומשרד האוצר ביחד לשניהם. אנחנו ברנע בזמנו לא פרסם, כן פרסם. אחרי זה הגיע, פרץ וכו'. השר משנה את התמונה, ירה. שליפת הסכינים בשמאל היא כל כך מהירה. אגרסיבית. אז גנץ הולך נגד המחנה. חכי. סוף סוף. כמה זמן לדעתך הם יתנו לגדעון סער להיות המנהיג שלהם או לנפתלי בנט? כלום זמן. אני חושב שהפעם... מה השפעה של סער? אני חושב שסער פה עושה משחק מאוד מעניין, לא בגלל שהוא קרא את הליכוד. אני חושב שבסוף הוא יוכל, בסוף הקרב תמיד, אלא מתלבטים בתוך, נקרא לזה, הימין מרכז, להביא 3-4 מנדטים למשחק, זה בסוף, אתה יודעת, לא מביאים לפה. להיות לשם מוזמיים. בסוף לא מביאים לפה מצביעים מהוודי, וכמו שרוצים להמציא צוללות הרבה פעמים מהוודי. בסוף, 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 אם גדעון סער מצליח לייצר, אני לא מאמין, אבל נניח, והתמונה היום, כמו שאנחנו רואים אותה, מצליח לייצר את כל הגוש לא ביבי, הוא מצליח לחבר אותו, והם יתחברו אליו, ואנחנו נראה את מרץ, יחד יכולים לשבת עם ימינה, בקונסטלציות מטורפות, יכול להיות לאיזה, עם רוטציות, שמרץ ישבו עם ימינה. אני אומר, זה לא יגיע לשישי. רגע, שנייה, שנייה. לא משנה. מרץ ישבו עם ימינה? אני אומר, שימי לב. אני חושב, וזה מה שמניע, אם אני הייתי היום בנימין נתניהו והייתי היועץ שלו, אני לא הייתי לוקח את הסיכון, שאם מרץ ישבו או לא ישבו, הם הפעם ישבו גם ישבו, רק כדי להפיל את נתניהו, ואחרי שנה ילכו לבחירות. בצלל סמוטריץ' ואופיר שופר, אני ציניק כלפי פוליטיקאים, ולכן אני אומר, כיוון שאני ציניקן כלפי פוליטיקאים, אני יודע שהאידיאולוגיה יערה היא דבר נחמד, אבל היא לפעמים סקנדס. אני מדבר על פוליטיקה הזאת. אז פוליטיקה, אני לא הייתי לוקח את הסיכון, בסוף הם יכולים להמליך את סער. אני לא... מבחוץ, מבפנים. על שר, אני מוכן לקבל, אני מדבר על שר. בנט עם מרץ, זה לא ילך. אבל אני שוב באותה ממשלה. כי בנט מבין את הנזק שיעשה לו לטווח רחוק. לחבור למרץ כדי להפיל את נתניהו, זה יתפאר היום ונורא מבחינתו. הוא לא יהיה מנהיג הימין לעולם. שכחו פה אנשים, מי ניהל פה, מי היה פה. תראו את חלק מהפוליטיקאים בימין הליכודי היום, נמצאים בעשירייה הראשונה והם בכלל היו ממייסדי קדימה. נכון. שכחו אותם. זה נבלע. זה לא נבלע. אותה קדימה הביאה את ההתנתקות וריסקה את הליכוד. כן, אבל זה היה שר מצרים של הליכוד. אני ציני לגבי הפוליטיקאים. אני יכולה להסכים איתך, אבל משהו השתנה במשחק הפוליטי. היום מדינת ישראל, העם בישראל, עם הרשתות החברתיות, מה קורה איתו? קצת שיפה. בסוף פוליטיקה במשפט. תראה מה עושים לאמיר פרץ. על משפט אחד. על שפם אחד. על שפם אחד. ולא משפט. זה היה לו מכוונות טובות. הוא באמת האמין שהוא לא יישב עם נתניהו. ותראה מה קרה. ולכן אף אחד היום במערכת הפוליטית, כולל יועז הנדל וצבי האוזר, כל הזמן אומרים להם. עכשיו נתת לי דוגמה מהלפת, עד כמה הפוליטיקה היא צינית, עד כמה הפוליטיקה של כיסאות, ואין הבדל בין ימין לשמאל. אבל אתה רואה כמה הם מזרים. אם הייתי, אם לא הייתי מאמינה במסוכרים שלי, אז לא הייתי נמצאת בפוליטיקה. אז אני אתן לך טיפ. בקור אחד שמסקרת את זה. הייתי כמה שנים גם עיתונאי בצד. בדיוק, תפסיקי. כדאי להפסיק היום. כדאי להפסיק את זה היום. אני עדיין מעריכה את הפוליטיקאים. יש לך עוד הזדמנות. לא, בסדר, נהדר. אז אני לא רוצה להרוס. יש דמויות חד פעמיות שמציעות. לא, לא, יש אנשים טובים. הם עובדים בשליחות. אני לא אומרת שלא. בסוף, חבר'ה, זה עם ישראל. פוליטיקאים. צריך לשים לב שגם שר עד עכשיו לא אמר במפורש את המילים, אני לא אשב עם נתניהו. אגב, ההיסטוריה לימדה אומר. הוא לא אמר את זה. הוא אמר 70 פעמים משפטים קרובים, הוא מפחד מאוד להגיד את זה. מי שחובב היסטוריה, ואני קצת חובב היסטוריה לצורך העניין,
כל הפעמים שבהם היו שינויים פוליטיים דרמטיים לאורך השנים, יבדקו אותי, אם זה בשנות ה-30 באירופה, ואם זה אפילו באיראן, בלי להשוות. אתה מזהה תהליכים פה? לא, לא מזהה שום תהליכים, נהפוך הוא. קרו פעמים שהצביעו, כשלא יכלו להפיל מישהו, חברו כוחות מאוד מנוגדים, של אם זה אולמה דתיים וחילונים ליברליים, כדי להפיל מנהיג כזה או אחר. נכון. אני, לכן אני אומר, פוליטיקה בסוף, יש בה משהו מאוד מאוד... אני מסתכלת על המספרים שמסתכל עליהם חיים רמון בשבועיים האחרונים, והוא אומר, נתניהו, ביחד עם החרדים... הוא ריאל פוליטיק, מדהים. ולכן הוא יודע... אז הוא אומר, נתניהו יכול לגמור... שר יכול לגמור את הקריירה הפוליטית של נתניהו. רק בגלל הציניות של השמאל, לבחור בו כבחירה אסטרטגית. השמאל מבין שאין לו את היכולת האלקטורלית. להעמיד מישהו שיקבל, שיקבל את הלגיטימציה. לא, אבל מעבר לזה, אני מסתכלת על הזווית של נתניהו. מתוך המרכז ימין. נתניהו אומר... אריה שרון עשה את זה עם קדימה, עם מסה קריטית. נתניהו אומר, אני אביא 30-35 מנדטים לכל היותר, הוא רואה את המספרים. לא יביא, נניח. נניח, בוא ניתן לו 35. אם הוא מביא 35 והוא נשאר והוא לא גרע באופן דרמטי, משר או מימינה, הוא יכול... הוא יכול לשחק רק בתוך הגוף. רגע, רגע, מאיר. אם הוא מביא 35, הוא מביא 35 מוגן. הוא מוגן, בדיוק. יש לו 35, זה נגמר, יש גוף חוסם. אין ממשלה, נכון. 35, ליכוד, 35 זה מספר זהב מבחינת נתניהו. ועוד 15 חרדים. נגמר. הגעת ל-50, אין לך לאן לזוז. תוסיפי את הרשימה המשותפת, אז אין לך לאן לזוז. אבל לא משנה, אבל האיזון נשאר. סמוטריץ' לא יש לרשימה המשותפת, אוקיי. האיזון נשאר. האיזון נשאר, ולכן אני רואה... נתניהו נכנס פה למערכולת, והוא רואה מספרים. בנט ייכנס לממשלה. אם נתניהו יהיה חזק, בנט ייכנס. לא, אני מה בטוח. אני רואה גם את בנט וגם את שר עומדים בתור בכזה מקרה. חברים, אנחנו חייבים לצאת לפרסומת. מאיר סוויסה, תודה רבה שהיית איתנו. כן. תודה שהתארחת. חברים, תודה, אנחנו ממשיכים. פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו עורך דין יוסי פוקס, פרשן פוליטי ערוץ 20, מה העניינים? משפטי, כן. אמרתי פוליטי. היום באמת, אתם רוצים גם פוליטיקה. יוסי, הכל אותו דבר. אני זורם. פרשן משפטי, כמובן. כן. תן לי את התיאוריה שעכשיו דיברת איתי על כחול לבן, נו. תראי, אני חושב ש... לפני שאנחנו צוללים מדינת... לא, אין בעיה, אם אתם ראיתם את הציוץ על הפגישה שהייתה בין גנץ לגדעון סער, כן, זה... אני לא מתייחס לזה בביטוי. לא. אני אומר לך למה. אוקיי, בסדר. אני אומר לך מדוע. אוקיי. קודם כל, אני מקווה שתימצא הפשרה כל עוד ניסן קורנו שהוא לא שר המשפטים, או שנשללו סמכויותיו, אחרת באמת כדאי ללכת לבחירות. כן. בהנחה שלא יימצא פתרון ויהיו בחירות, אני לא אתפלא אם שאריות כחול לבן יצטרפו לגדעון סער. והמשמעות היא, הרי גם ככה, זה נראה שהוא ינהיג את מחנה רק לא נתניהו. והוא ינסה להבות את זה בעין גם עם ה... אז הוא ייקח חבורה של פוליטיקאים יחסית כושלים, לא, שלא מביאים הרבה מנדטים. לא, הוא לא ייקח את השמות שאף אחד לא זוכר. מה מיקי חיימוביץ' עשתה בחודשים האחרונים? לא, לא, אני רק אומר, אפילו את ראשי ה... מסת פרקש, כאילו... אני לא אומר שזה משקל כבד, אני רק בא ואומר, זה מרכז אותם תחת מטריח. אבל אתה יודע מה השאלה הבאה בכאלה מקרים תמיד? מי בראש? פתחת עם ניסנטון, איזו שאלה... פתחת עם ניסנטון, איזו... אתה רואה את גנץ מסכים להיות מספר 2 שלו? בוודאי! בוודאי, אם הולכים לבחירות, תגיד לי מה אתם אמיתיים. גדעון סער... לא בחירות, הם מצילים אחד השני כעת. אתה מדבר בבחירות או לא? לא, כרגע לא בבחירות. לא, זה אמרתי. לא, לא, אתה לא רוצה שבחירות, הבנתי, אוקיי. כן. שאלת המשך. כן. כל הרעש סביב ניסנקורן, מגן מערכת המשפט, מגן הדמוקרטיה, טה-טה-טה, עשה מהלכים, פרקליט המדינה... גם הוא מפרק הדמוקרטיה, אבל כן. ברור. עשה מהלכים, פרקליט המדינה, הקים ועדת איתור בניגוד לליכוד, הכל. 6 מנדטים בסקרים. איפה הכוח של ניסנקורן? אם הוא כזה גדול, איפה הכוח שלו? לא, הכוח שהוא שלו, הוא לא יונק אותו מהשאלה כמה יש לו היום בסקרים. מה זאת אומרת? אני אסביר, הוא יונק את זה לממשלה פריטטית. שנייה, בוא, זה שאלה מצחיקה. אם יש לך כוח. הרע, אבל תקשיבי, הוקמה פה ממשלה פריטטית הזויה, שכולנו יודעים מדוע לא היה הרבה ברירה באותה רגע, באותו רז מועד, ובפועל, ברגע שהוא שר משפטים, ואי אפשר להזיז דברים בממשלה, זאת אומרת, אי אפשר להתנהל בצורה משותפת, ליכוד כחול לבן, הוא מנצל לרעה את הכוח שניתן לו. הכל בסדר. על פניו, עם כל הדורסנות שלו, היה צריך להיות היום 10 מנדטים בסקרים. הוא היה צריך להיות שווה יותר. לא, ואשכנזי וגנץ שווים 6 בסקרים. אני אומר לך מדוע. ואני שם את הסקרים בפרופורציה. אני אגיד לך מדוע. אני רואה, אני מפריד בין הסוגיות. נכון, הרבה מאותו מחנה רק לא נתניהו, גם חלקם רוצים לשמור על מערכת המשפט, אבל אין באמת הלימה מוחלטת. ההפך, אנשים צריכים מנהיג. וזה גם מה שהשמאל לא מבין. השמאל למשל לא מבין את התופעה הזאת של נתניהו, כי נתניהו הוא מנהיג.
ולכן בכל זמן נתון הולכים אחריו הרבה מאוד אנשים, ציבור גדול מאוד. אין לשמאל מנהיג. וזו הסיבה שמי שהתיימר להחליף את נתניהו כחול לבן, כשאין לו רואים מנהיג שם, הם צונחים לשישה מנדטים. זה שם בצד את הדיון המשפטי. אוקיי, אז מעניין אותי כמה הדיון המשפטי שווה. אתה רואה, אמרתי שאתה פרשן פוליטי בסוף של הפוליטיקה. בוא נדבר על דינה זילבר ודודי אמסלם. קודם כל, מסיימת. קודם כל, צריך לומר, שאני לא מכיר איש ימין אחד שלא אומר, ברור שפטרנו. בהצלחה, בדרכך החדשה. לא, פה זה באמת... רק אל תיכנסי לנו למפלגה, לאחת המפלגות. פה מעבר לזה שהייתה נציגה מובהקת של הדיפ סטייט, היא הייתה ארסית, היא הייתה אנטי-יהודית, היא פגעה באמת בכל דבר שהוא קשור לזהות היהודית של המדינה, היא פגעה. ולכן פה בעניין הזה טוב שהיא מסיימת את תפקידה בכל מקרה. אנחנו זוכרים איך היא רדפה את האירועים בהפרדה. לא, זה לא יאומן. זה בצורה גם... ממש בהתנכלות. רק בחברה היהודית כמובן, לא בחברה הערבית. כן, אסור לפגוע במסגדים הזה, זה ברור. לכן אני אומר, עכשיו, מה שכן, השר אמסלם בהחלט בהתכתבות שלו עם מנדלבליט, הוא אפשר להתווכח על סגנון, אבל דבר אחד הוא ודאי צודק. הוא אומר, התהפכו פה היוצרות. הוא... נאמר בשפת העם, כסתח את עצמו במכתבים למנדלבליט. בוא נתחיל מההתחלה, הוא פונה למנדלבליט. כן, הוא פונה למנדלבליט לפני המחירה של וואלה, כי הוא יודע, הרי על וואלה יש תיק שוחד נגד ראש הממשלה. כן. אז הוא אומר, יש מחירה מסתמנת, עסקית, כן, אלי עזור רוצה לרכוש. 90 70 מיליון שקל, נכון? כן. והוא כשר שממונה וכו', הוא בא ואומר, בוא, אני רוצה לוודא שאני לא עושה משהו עשו מחר, והוא גם כבר אז רמז, מחר אני אתעורר עם כתב אישום. מנדלבליט בהתחלה עונה לו, כי הוא היה עוד במכתב הראשון, הוא היה מנומס, קצת ציני, אבל באמת, בעין אובייקטיבית, הוא באמת רצה לוודא שהוא לא, אין פה שום בעיה. אז מנדלבליט, לא רק שהוא עונה לו, הוא נותן לו מחמאה. הוא אומר לו, כך צריך לנהוג, כל הכבוד. אבל בתשובה, בתשובה, הוא בעצם גם נותן לו משהו בלשון של הנחיה, הוא בעצם מנחה אותו כיצד לפעול. וזה כבר מקפיץ את השר אמסלם. כן. הוא בא ואומר לו, תשמע, אתה, התהפכו קצת היוצרות, כן? אתה לא נותן לי הנחיות, אני השר, ואתה פקיד, אולי פקיד בכיר. הוא אומר לו, כתבת שאתה מנחה אותי, הרשה לי לתקן אותך, אני לא עובד שלך ואתה לא מנחה אותי, אתה מתבלבל בתפקידך, כותב השר אמסלם למנדלבליט. ואני חייב לציין, לכן אני אמרתי, אני שמח שפעם אחת שר בממשלת ישראל מעמיד את הפקיד הבכיר ביותר. בוא נראה, אתה יודע, בוא נראה שסתם לך, כן. אני לא, תראה, המחירה הזאת בכל מקרה תצא לפועל. לא, לא, זה סייר, מנדלבליט יכול להוציא לו גם מכתב, שאם אתה לא מקבל את ההנחיות שלי, אתה לא יכול לחיות כשר, גם זה הוא יכול. אני רק אומר, שבאמת התהפכו, אנחנו יודעים שהתהפכו היוצרות. מי שהיה אמור להיות היועץ, באמת, זו ההגדרה שלו על פי חוק, חוץ מאותה סמכות מיוחדת להיות תובע ראשי שמגיש תביעה וכפי שהוא עשה, בכל דבר אחר הוא יועץ, הרי ככל שהזמן חלף, גם בדיפ סטייט בעצמם וגם בבית משפט העליון, העצימו והגדילו את המשמעות של אותו ייעוץ, והפכו את זה בעצם לא רק להחלטה, אלא ברמה של חקיקה. אם תראי מה כתוב במכתבים שלו ושל זילבר, הפרשנות שלהם זה כמו חוק של הכנסת. ובג"ץ נותן לזה גיבוי. ולכן פה אני אוהב ש... קראת את הספר של רמון? עוד לא קראתי ספר ארוך, אבל אני קצת ראיתי קטעים נבחרים. כן, הוא מדבר על הלכת דרעי פנחסי, בעצם ההחלטה של בג"ץ, שרבין צריך לפטר את דרעי ופנחסי מתפקידי השר בגלל כתב אישום. שיקול דעת, שיקול דעת. נכון, התערבות בשיקול דעת, פר אקסלנס של הרשות המבצעת, של הממשלה. הפכתם את ראש הממשלה הנבחר, בג"ץ, כן? הפכו את ראש הממשלה הנבחר ללא לגיטימי, כי אתם החלטתם עבורו החלטה וזה. הם עושים אוברולינג. להחלטה של הריבון, כי הריבון זה העם. יש הרבה פעמים בלבול. נכון. הריבון זה העם, העם בוחר את נבחריו, והנבחרים נבחרים הם בוחרים ממשלה, אותנו, הם היד והממשלה שלנו. צריכה להחליט. אם היא החליטה לא לפטר, הוא לא תפטר. ומאז היועמ"שים רק הולכים עם כן. התהליך. ודיברנו בפרסומות על כך שהיום כל המסע ומתן בתוך נכון. בין הליכוד לכחול לבן. נאמר על זה מילה, כן. כן, זה חשוב, כי היום הכל נסוף סביב הסיפור המשפטי. נכון. עכשיו שים לב, אם פעם דיברנו... הממד של היועמ"ש כבר 20 שנה, מי זמיר מתחזק כל הזמן. נכון. כאן כבר ללכת עוד דור קדימה. לא רק היועמ"ש, אלא גם המשנים שלו. עכשיו יש להם בעיה עם פסיקה גם, כי לפני חצי שנה השופט אלכסנדר רון, שהוא אגב מינוי של הדור היותר ימני, נקרא לזה יחסית בתוך מערכת המשפט, הוציא פסיקה מפורשת, מאוד מאוד ברורה, שההוראות של הייעוץ וחקיקה... של המשנה, היא לא כמו ייעוץ... לא רק זה, הוא כתב, זה לכל היותר בגדר המלצות, המשרדים יכולים לא להתייחס לזה, יכולים לא זה, זה בוודאי לא הנחיות ולא חוק וזה, וכעת זילבר קצת נמצאת פה נגד פסיקה. אם היא יודעת, אני אגיד לך, למה אף אחד לא התרגש לצערי, דווקא הוא צודק, השופט רון, משום שברגע שמגיע לבית משפט העליון, הוא ימשיך לקבל, הוא יתייחס לזה בדיוק
תלוי על מי ניפול, תלוי. אם זה ייפול על גרוסקופ, למשל, או משהו כזה, באופן אקראי. כן, אבל זה אקראי. לא, גרוסקופ תתפלא שבעניין הזה אני לא צריך עכשיו להכיר. שהוא כן... כן, בעניין הזה לא יסייע. אבל באמת, אנחנו בוא נדבר על זה, זה הכל נסוע סביב השיח. כן, אני אסביר. מה שקרה זה שכפי שראינו, הייתה אמורה להיות ועדה שגם מוקמת בהסכמה, גם של הליכוד וגם של כחול לבן. אין עניין מינוי פרקליט מדינה וגם מינויים אחרים ומנכלים. ובעצם מה שקרה זה שניסן קורן ומנדלבליט דרסו את כולם, עשו מה שנקרא, הביאו, זה היה ברור שהם ימנו רק מישהו משלהם. כן. היו שם אגב פליליסטים עם 20-30 שנות ותק, כולל שופט פלילי, שיכול להיות טוב עשרות מונים על כן. איסמן, עם כל הבעייתיות כן. וההתבטאויות שלו כלפי נשים, זה היה ברור שזה ועדה מטעם, גם הוועדה מטעם, גם מנדלבליט לא, בניגוד... גם מה זה העניין הזה שמציגים אדם אחד לוועדת הממשלה? וגם מנדלבליט, שבעקבות פנייה שלי, הנציב קבע שהוא באמת בניגוד עניינים, אבל אף על פי כן היות והוא אמר שהוא לא יפנה לפרקליט המדינה שיבחר, אז הוא יכול להישאר יו"ר הוועדה, כן? בכל מקרה, מתברר שבאמת, גם הליכוד אולי בלעת מה שיכל לבלוע מלכתחילה, לא ציפה שיתנהלו בדורסנות כזאת, ולכן כרגע אני מבין שזה עקב אכילס במסע ומתן, משום שלהותיר את ניסן קורן, שהוא ממשיך לפעול כך, כפי שהוא פעל, וימנו את איסמן לפרקליט מדינה, ואחרי זה עוד שני שופטים לבית משפט העליון, ואחרי זה את היועץ המשפטי לממשלה, שעוד שנה וחצי קצת כן, פחות, כן, כן. זה מצב של נזקים ארוכי טווח למחנה הלאומי ל-20 שנה. ולכן אני מקווה ש... טוב, ולפני כשם מתפרסם לסיום, כי אנחנו חייבים לעבור ל... אבל שאני רוצה לציין שההחלטה הזאת של מנדלבליט לא לעשות כלום לדינה זילבר, זה בניגוד לעמדת... אז זה מה שבאתי לומר. זה פשוט... מנדלבליט קבע שאין הצדקה לנקוט צעדים נגד דינה זילבר בנאום הפייק מנהיג. אגב, אחרת משמעת... לאחר ששקלתי את מכלול הנסיבות... בניגוד לעמדה של הנציב. מצאתי כי אין הצדקה לנקוט צעדים נוספים, גם בהתחשב בעובדה שהיא מסיימתם את תפקידה. אגב, זה לא פעם ראשונה שלה. זאת אומרת, אי אפשר אפילו להגיד אין עונשין אלא מזהירין, היא פעם אחר פעם העבירה ביקורת, וכל פעם היא נחלצה מעבירת משמעת, וזה כפי שאמרתי, שמה זה עולם נפרד. שעוריה. לא, זה עולם עצמאי. קידה שנושאת נאום נגד הפוליטיקאים. אבל אני אומר לך את האמת, זה לא שעוריה, משום שהיא מסתכלת למעלה. ומנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, מתנהל, כאילו השליט בפועל במדינת ישראל. עומד על גבה ואומר לגדל. לא סייתי להתנקם בהם. עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה. אנחנו עוברים לישראל כהן, שלום. יערה. פרשן פוליטי קול ברמה. טוב, בוא נדבר על סוף השבוע, מה שקרה עם אדון פליישמן. סיפור באמת, לא הצלחתי, אתה יודע, לא הצלחתי לתפוס את התקרית הזאת. בוא תספר לנו קודם כל את הפרטים. אדם שבאמת יש סובל כנראה מאיזה קשיים רגשיים, אולי מבעיה נפשית, אדם אומלל, ערירי, שגר לבד, לא ניכנס לכל פרטי הסיפור, מגיע עם הכוחות של משטרת ישראל, עוצרים אותו, עד פה עוד מילא, מתברר שמפה יש לפחות איזה שלושה גרסאות שהמשטרה מחליפה, אחת זה שבעצם הייתה בעיה טכנית לזהות אותו במחשב, אחת זה שהייתה טעות, אבל חיפשו בעצם מישהו אחר, ואחת שהם בעצמם עוד לא סגורים עליה. בכל אופן, אחרי חקירה שלו, הם שולחים אותו, והוא יחף, כמו שהוציא אותו מהבית, הוא מגיע לאיזשהו יער, הם עוצרים לו כנראה... הוציא אותו מהבית יחף? מה קורה פה עם התנהלות המשטרה? הוא לא הומלס, הוא גר בבית, אבל הוא באמת נמצא במצב רגשי בעייתי. אוקיי. הם עצרו אותו כאילו בחשד של משהו, כשהתברר להם שהם לא צודקים, הם שחררו אותו, אבל איפה הם שחררו אותו? בסמוך לאיזה יער, ואז קרובי המשפחה שלו מצאו אותו שם בתוך שלולית, זה היו ימים גשומים אז, הנה, את יכולה גם לראות באמת איך שמוציאים אותו, וכל הסיפור הזה באמת משהו שלא מתאים אפילו לא לשטייטל. ישראל, אני רק אוסיף שתי פרטים עליך, אחד זה שהשוטרים יכלו לראות בבית, יכלו לראות את המצב שלו, זה לא היה משהו, את יודעת, שצריך להיות חוקר מיוחד בשביל לזהות את זה. והדבר השני, שהוא מושפז כעת במצב לא פשוט בכלל, יש משקפת סכנה לחייו כרגע. מצב בינוני, כן. נכון. ישראל, מה אומרים במשטרה? הבנתי שהשר אוחנה ביקר אותו, כלומר... באמת עושה הכל, אנחנו ראינו את זה לא בפעם הראשונה, היה סיפור של ילדה עם מסכה, שמישהו באמת שוטר נתן לה כנס ולא הסכים, היא בכתה, היא אמרה, היא הורידה רגע בשביל מה שנקרא לאכול סוכריה או איזה מאכל אחר, ובסופו של דבר השר אוחנה הזמין אותה ואת בני המשפחה, סוג של התנצלות כלפיהם. השר אוחנה מבין שהמשטרה שלו כנראה בעייתית, ואי אפשר מהרגע להרגע, אולי המפכ"ל החדש הוא זה שיעשה את השינוי, אולי כן. בעצם
שאם צריכים להרים ידיים ולא יכול להיות שינוי, איך שלא נסתכל על זה, השר אוחנה כן מודע לבעייתיות, והנה אנחנו רואים שגם אתמול הוא הגיע לבקר את הפצוע הזה, בסוג של התנצלות, היועץ החרדי אפילו תרם כסף, אוספים עכשיו כסף לאותו אדם מסכן, הצליחו חברים לגייס מה שנקרא. תגיד, בסופו מאוד... של דבר איך המשטרה מסבירה את העניין? המשטרה לא מסבירה, המשטרה פעם אחת הסבירה, אמרתי לך שהיה טעות בזיהוי, ופעם שנייה שהמחשב פשוט לא קלט את הפרטים שלו. אני לא שמעתי אף פעם שאדם נלקח לחקירה ונזרק אחר כך ביער, זה אני... אז הנה, אז הנה, תראי. לא שמעתי סיפור כזה. ברוך השם יערה, לך, לאבי, לי, יש משפחה, אז לא מעיזים לעשות לנו את זה, אבל ייתכן מאוד, את יודעת שכל אחד היה יכול למצוא את עצמו במצב הזה, והנה אדם שהמשפחה שלו כנראה פחות בקשר איתו, או שהוא גר לבד, ובזמן כזה, במקום שאנחנו ניבחן ביחס אל החלש ולמסכן, דווקא אז, מה שנקרא, עושים עליו סיבוב, והנה, את יודעת, אנשים חרדים, עסקנים אומרים, הרי יש כפרים שהמשטרה חוששת להיכנס אליהם, עזבי, לא ניכנס לסיפור עם הבקבוק, עם הבקטב אתמול, או, כן. את יודעת, השוטרים מאוימים, אבל פה כשזה אחד אדם מסכן שאין לו משפחה, אין לו... לא יודעת, ישראל, מה אני אגיד לך? אני מכירה שוטרי שטח ולא מעט, וגם את העבודה הפנימית שלהם, וגם להם יש לב ונשמה, אז אני... סיפור הזה קשה לי על אחת כמה וכמה, כי תמיד יש אנשים מאחורי הפעולות האלה. ואני יודעת כמה שוטרים עובדים קשה. כואב, זה כואב. לראות את הדבר הזה, לראות זה כואב. זה כואב? שהוא איזון, כי המקרים האלו קורים מדי הרבה. כן. תגיד, מילה שלך אולי על עליית הדבקה בחברה החרדית? תראי, סליחה שלקחתי אותך ככה. הסיפור של חנוכה, ההתקהלויות, החתונות, שקצת חזרו יותר. ואולי גם העובדה שיש כזאת אווירה של סוף קורס, זה אווירה שגם קיימת בציבור הכללי, שהנה כבר החיסונים ברקע. ואני חושב שדווקא עכשיו חייבים לשים דגש ועוד על ההנחיות, לשמור, כמו שנתניהו אומר, לקראת הסוף, רואים כבר את האור בקצה המנהרה וחבל לבזבז הכל. כן. אתה מעריך שתהיה היענות גבוהה לחיסונים? אני חושב שכן. אחרי שאנחנו ראינו את הרפירר, כשהוא מגייס את מה שנקרא הליבה של האליטה של גדולי ישראל, את הרב קניבסקי, את הרב אדלשטיין, את הרב שלום כהן, אני מבין שגם בחסידויות השונות צפויה פריצת דרך, אני מאמין שאנחנו נראה את הציבור החרדי מתחסן בהמוניו, ולו בשביל הסיבה של לשמור על המצב הקיים, של מוסדות הלימוד, של הבריאות, של כל הנושאים הללו. טוב, זה כמעט מחייב שאני אשאל אותך שאלה פוליטית גם. נו, תשאלי. בחירות? אני חושב שלא. אתה חושב שלא? לא יודע, אני לא אוהב לקחת סיכונים, כי אני חושב שזה כל כך משתנה מרגע לרגע, ואת יודעת, זה תלוי בלחץ פנימי בכחול לבן, ובגנץ, עד כמה הוא יעמיד מול ניסן קורן, או שהוא יכנה לו בסוף. תגיד, אבל אם אנחנו כבר מדברים על המפלגות החרדיות, כי הם היה להם מעורבות מאוד גדולה, אתה יודע, לפחות בהסכמים הקודמים, דרי היה יוצר הבלוק ושומר הבלוק, ונותן את ה... זה נקרא, את ההבטחה שלו לגנץ שהרוטציה תתקיים. ועכשיו אני לא שומעת כאילו מעורבות של גפני, דרי, ליצמן. גפני וליצמן אולי קצת פחות, אבל דרי כן אמר אמירה אתמול בערב, ואני חושב שגם מאחורי הקלעים הם עושים הכל כדי שהממשלה הזאת תשרוד. את יודעת, הם בסופו של דבר ריאליים, הם יכולים להיות קצת אופטימיים, אבל הם ריאליים, והם עושים הכל, אני חושב, מאחורי הקלעים. כן. אז אתה אומר שלא יהיו בחירות, מעניין, שלא תהיינה בחירות, מעניין. טוב, ישראל כהן, קול ברמה, תודה רבה. בבקשה. שני, הסיפור הזה של פליישמן הוא בעיניי סיפור מטורף. עכשיו, כבר ראינו כמה סיפורים כאלה של קווים אדומים, ואף פעם זה לא הגיע למשהו אופרטיבי. ראינו את הסיפור עם הילד המיוחד, אם את זוכרת לפני שנה וחצי בלגבומר. כן. סיפור מפחיד זה היה. כן. ראינו את הסיפור עם הילדה עם המסכה, ראינו את הסיפור של הנער שנזרק על גדר אבן. ראינו איזה 5-6 סיפורים באמת מזעזעים בשנה האחרונה. ושום דבר אמיתי לא קרה. עכשיו, אני לא משהו מתוכנה, כי אוכנה בסוף, שר לא קשור למה שקורה בתוך המערכת ברמת החקר הבודד. אין לו באמת הזה. ההשפעה צריכה להגיע דרך מפכ"ל. למשל, עכשיו, המינוי של מפכ"ל יכול להיות נקודת ציון משמעותית, כי מפכ"ל שינחיל הגוף בפנים, כל מיני כללים. רינצג, אני לא יודעת אם ימונה המפכ"ל. אני מקווה, את יודעת מה? אני לא יודעת אם ימונה המפכ"ל, תשמע, אני שומעת... קובי שבתאי הוא מינוי ראוי, הוא מינוי טוב.
כן, באמת מינוי טוב. אני לא יודעת, אני לא מכירה את קובי שבתאי, אני שומעת עליו דברים טובים, אני לא מכירה, גם לא את קטי פרי, שאני שומעת דברים טובים ואני לא מכירה. לפני חודשיים פרסמתי פעם ראשונה שהוא הולך את קובי שבתאי הזה. הוא הראה כי אני יודעת, אז אצלי הוא עובר. זהו, ואני אומר שבררתי עליו קצת, ואמרו לי שהוא איש פשוט נפלא. באמת, האדם היחיד שאולי מתוך כל רמת הניצבים והאגו שלהם, שמסוגל באמת לעשות מהפך שם. אני עוד אחת מתוך אזרחי ישראל ניצולת טראומת אלשך. ולכן אני לא ממהרת להסיק מסקנות על כאלה ואחרים, אבל גם אייסמן זה לא מתקדם, גם יד ושם זה לא מתקדם, אני לא יודעת מה יהיה מופכל ונציבת שבת. יצטרכו לעשות איזו ישיבת ממשלה ונלקות שולחן עם כל המינויים, כי באמת, יודעת, יש איזה רף, ברגע שהגיעו להבנות על הדברים הבכירים לפחות, אם זה פרקליט, מופכל וכולי, יצטרכו לעשות איזו ישיבה ונלקות שולחן, כי אי אפשר לגרור, יש גבול כמה שגרור את זה. טוב, אנחנו יוצאים... יש פחד מבגץ תמיד, אל תשכחי. שבגץ יכול להתערב ולהחליט להתחיל לקבל בעצמו הנחיות את מי הוא ממנה. אנחנו יוצאים לפרסומות וחוזרים עם קצת עדכונים על הקורונה קצת יותר, פרסומות וחוזרים. חזרנו חברים, טוב, בואו נדבר על הקורונה, שלום על אלי ביטון רוזן. שלום, יש לנו את נתניהו עם החיסונים? וואו, נראה, זה היה קטע מרגש. יש? טוב, תכף נראה. כן, מה קורה? בסדר, בסדר גמור. עדכוני קורונה, תכף יהיה לנו פרופסור שרר, אבל בכל זאת, מה אנחנו יודעים היום? כן, אז מבחינת מה שאנחנו יודעים היום, שהתחלואה עדיין מתגברת, אנחנו מדברים על נתונים שאומרים 1,866 נדבקים חדשים ביממה שחלפה. חשוב להזכיר, מדובר על יום שבת, יום שיש בו הרבה פחות בדיקות בצורה משמעותית. ליתר דיוק, היו אתמול 60,000 בדיקות, שזה פחות ממה שהיינו רגילים, למספרים של 80,000 בדיקות. יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד שיש עלייה, לצערנו, שנמשכת במספר החולים הקשים, שעומד על כ-450 חולים קשים. גם במספר המונשמים יש עלייה. על כמה אחוז אנחנו עומדים היום? מבחינת אחוז מומתים על 3.6, וואו. אחרי שכבר בסוף השבוע הגענו לאזור ה-4.5, ושורה תחתונה, הגל השלישי כבר נמצא בהתחלה שלו, יש הטוענים שאולי באמצע, זה הבשורה הטובה. אם רק בהתחלה שלו, אנחנו נמצאים במצב לא טוב. גורמים בסביבתו של פרופסור אש, שאנחנו ככה מנסים לדבר איתם היום, אומרים שאם אנחנו נלך לריסון מודק ביומיים, שלושה הקרובים, צפויים עוד למעלה מ-1,000 נפטרים, ובמידה ולא, עוד 2,000, בין 2,000 ל-3,000 נפטרים. ריסון מודק, מה המשמעות שלו? ריסון מודק למעשה בערים כתומות ואדומות, לכל הפחות, סוגרים את מערכת החינוך, עוברים ללמידה מרחוק, עסקים ומסחר עם קבלת קהל נסגרים, זה בגדול ההגבלות. זה לא אמור לצמצם את התחלואה בצורה דרסטית, כמו שהסגר השני או הראשון הצליחו לצמצם אותה, ולכן לפי מה שאנחנו מבינים כרגע בקבינט הקורונה, בני גנץ מציע איזושהי פשרה למשרד הבריאות, להחליט היום, מחר, על סגר מלא שניכנס אליו בעוד כשבועיים, אבל לוותר על הריסון המהודק ולמעשה לתת למשק להתכונן. אני בספק, אני יודע שיש שם כעס מאוד גדול מצידו של יולי אדלשטיין, שפשוט מרגיש שיש אווירת סוף קורס כלשונו בתוך קבינט הקורונה, וזה דבר שמאוד מאכזב אותו, כי בסופו של דבר, כאשר יצאנו מהסגר שני, כולם שמו לנגד עיניהם את ה-1,000 מומתים, לפני כשבועיים, שלוש כבר דיברו על 2,500 מומתים, והיום שלדעתי אנחנו נהיה כבר על 3,000 פלוס בהמשך השבוע, אז יש פשוט אדישות. אז פשוט קבינט הקורונה לא הולך אחרי הסטנדרטים שהם קבעו לעצמם, אחרי המספרים שהם קבעו? זה לא רק קבינט הקורונה, זה ממשלת ישראל בסופו של דבר, וכמובן שקבינט הקורונה שמהווה כבערך שליש מהממשלה, כן, לא עומד במילה של עצמו. זה כמו שכאשר יצאנו מהסגר הראשון, נתניהו אמר שברגע שיהיו יותר מ-100 מאומתים, אנחנו נסגור חזרה, הגענו לקרוב ל-9,000 מאומתים, זה כבר היה באמת מצב של כאוס טוטלי. בסופו של דבר, יש שרים שחשוב גם לנקוב בשמם, כמו השר כץ, כמו השרה מירי רגב, כמו הרבה שרים מהצד של כחול לבן, שפשוט חוששים לסגור את המשק, וצערנו אפקט שאשא ביטון והקבינט אנטי קורונה שלה, הם פשוט עד היום נותנים את אותותיו, ולראיה אחוז ה... בציבור הישראלי שמסרב להתחסן, או לפחות אמר שיסרב להתחסן. תגיד, זה באמת האחוז? אתה יודע מה? לפני הכל, בוא נראה את נתניהו אתמול פותח את מה שנקרא את סשן החיסונים במדינת ישראל, כן. תודה, זה רגע מאוד מרגש. אני בדרך הנה חשבתי על
ילדים שדואגים להורים שלהם והנכדים שרוצים לחבק את סבא וסבתא, לא בחיבוק זום, חיבוק אמיתי, ובעלי העסקים שיכולו לפתוח את העסקים שלהם, בעלי המסעדות, אנשים שיכולו לחזור למכוני הכושר, נוכל ללכת למגרשי כדורגל, לראות משחק כדורסל, וכמובן לפתוח את המדינה מחדש, להחזיר אותה למה שהיא הייתה, לחיים הנורמליים שאנחנו חפצים בזה. זה מתחיל במהלך הזה. השר, אתה מוכן? אני מוכן נפשית, טוב מאוד. תמשכו. יפה. על זה נאמר, זריקה קטנה לאדם וצעד ענק לבריאות של כולנו. יפה. תהיה בהצלחה, תלכו להתחסן. יפה. זריקה קטנה לאדם וצעד גדול לבריאות של כולנו. כן. אז באמת האווירה היא אווירת חג, מדובר באמת ביום מאוד משמעותי ומשמח, לאחר 10 חודשים בהם מדינת ישראל חבולה ופצועה מנגיף הקורונה, התחלנו באמת להתחסן, קצב של 60,000 חיסונים ביום, זה אומר כ2 מיליון אזרחים בחודש, זאת צורה מעודדת, ייתכן מאוד שישראל תהיה המדינה הראשונה שהאוכלוסייה המבוגרת בה, כל מי שרצה מתוכה, יהיה מחוסן לנגיף הקורונה. בנימין נתניהו זה ראש הממשלה הראשון שמתחסן. אבל מדהים. יחד עם זאת, כן, אבל יחד עם זאת, אנחנו נמצאים בגל שלישי, שעד שההשפעה של החיסונים תוכל באמת לתת את אותותיה, מדובר על אזור אפריל לכל הפחות, ועד אז צריך להישמר גם על ההנחיות, וגם בעיקר לסגור, ברגע שזה נדרך. אני אוסיף שני היבטים. אחד, דיברת קודם, אנחנו כבר בעיצומו של הגל השלישי, כן, אנחנו בעיצומו לפני 2.5 שבועות, היינו על 7,500 מומתים פעילים, חולים פעילים בישראל, היום אנחנו על 24,000 כבר, יותר מפי 3, אז כן, אנחנו עמוק עמוק בתוך הגל השלישי. והדבר השני שחשוב לזכור זה שהחיסון, למרות ההצלחה העצומה שלו במניעת ההדבקות של הבן אדם עצמו, הוא לא מונע, או לא בטוח לפחות שהוא מונע, אפשרות של הדבקה של אדם אחר. זאת אומרת, יכול להיות שאתה עצמך לא תוכל, לא תחלה, אתה עדיין יכול להיות נשא ולהדביק אנשים אחרים. הנושא הזה לא נבדק עדיין. לא ודאי. פייזר וזה אומרים שיכול להיות שזה מונע גם את זה, אבל הם לא סגורים על זה עדיין. ולכן יכול להיות שנצטרך את הריחוק החברתי, מסכות, דברים כאלה. יש הרבה שלא התחסנו מטבע הדברים, יש הרבה אנשים שאולי מסיבות רפואיות לא יוכלו להתחסן, אז יצטרכו להמשיך לשמור על איזשהם, זה לעוד תקופה לא קצרה. טוב, בוא נדבר באמת על המוטציה שמגיעה מבריטניה. באופן כללי, אתה יודע, בלי להיכנס לפרטים, נתניהו עכשיו מנחה, קודם כל הוא מכנס לדון בדבר הזה. אגב, אני זוכרת שהיה עוד שיח על מוטציה בעבר, וגם אז הוא היה בין הראשונים שהתייחס לדבר הזה ברצינות. אני זוכרת שיחה שלו בתוך הקבינט שדלפה החוצה. וגם יש איזשהו אולי שיקול לבודד את החוזרים מבריטניה. כן, אז קודם כל יש איזושהי הסכמה עקרונית שהטיסות כבר שבדרכן לישראל מבריטניה יועברו הנושאים בהם לבידוד במלוניות קורונה, על זה משרד הביטחון באמת נמצא ומטפל. יתרה מכך, ראש הממשלה ביקש להעביר ביחד עם שר הבריאות החלטה שלצערנו קבינט הקורונה הסתיים ממש ברגעים אלו ללא החלטות, לא הצליח להעביר החלטה לסגור את כלל הטיסות למדינת ישראל כפי שהוא דרש. אחר כך הוא באמת ניסה גם לסגור רק מבריטניה, דרום אפריקה, דנמרק ועוד איזושהי מדינה. וגם לזה לא נתנו לו אישור. בסופו של דבר, אני חושב שאם אפשר להגיד משהו לזכותו של ראש הממשלה, זה שלאורך התקופה הוא כן התגלה כמי שיודע לזהות תהליכים שקשורים בקורונה. ואם יש משהו שכרגע הוא מזהה, אני לא מספיק מבין בזה רפואית, זה איזשהו גן שמתפתח כרגע בבריטניה. מוטציה. מוטציה של החיסון, סליחה, של נגיף הקורונה, שזה מה שבדיוק כל המומחים בעולם הרפואיים חוששים. שבסופו של דבר נצליח לפתח חיסון לנגיף הקורונה הנוכחי. הוא יכול לעבור איזושהי מוטציה. אגב, זה מאוד טבעי אני אחדד משהו בהיבט המקצועי בנושא הזה. יש כבר 8 מוטציות שמסתובבות של נגיף הקורונה כבר כמה חודשים. זה לא הבעיה. הן לא שונות בהרבה מהמוטציה המקורית. החיסון פועל על כולם. יש שינויים קלים אולי בין הנגיף האמריקאי לאירופאי. לא דברים דרמטיים. הנגיף הזה משמעותי כי הוא הרבה יותר קטלני והרבה יותר מדבק. ולכן יש חשש שהחיסון לא פועל עליו. זה חשש אחד. והפחד הגדול באמת, וזה עוד אנחנו לא יודעים על המוטציה הזאת, בכלל ממוטציות כאלה, שיפגעו גם בצעירים. כי עד עכשיו אנחנו מרגישים כל הזמן שאנחנו מוגנים, שרוב האוכלוסייה מוגנת. יכול להתפתח נגיף קורונה שגם צעירים, שהורג גם צעירים, ואז זה משחק לגמרי לגמרי אחר, החיים אחרים, הסיפור שונה לגמרי.
שלא נדע מה שנקרא. אלן, אני רוצה לדבר איתך על מה שקורה במדינת ישראל ביחס לעולם. הגיעו לפה חיסונים, אנחנו מדברים כבר, אתה יודע, תוך כמה חודשים יהיה פה חיסונים שמספיקים לכל מדינת ישראל. אנחנו, תוך כמה זמן זה כבר משפיע, לדעתי שבוע אחרי החיסון השני, אתה כבר נחשב מחוסן, נכון? כן. שזה בערך, שזה בעצם שלושה שבועות בין חיסון לחיסון ועוד שבוע המתנה. כן. ואז אתה נחשב מחוסן. מדינות באירופה, אנחנו מדברים על אירופה, מדינות באירופה, אין להם את החיסונים, הם הולכים לברור מי יקבל את החיסון, מי לא יקבל את החיסון. אתה יודע, אנחנו נמצאים פה באיזושהי אופוריה, שהכל, כאילו בקלות, הכל סבבה, קיבלנו את החיסונים בקלות, אבל יש מדינות בעולם שממש נאבקות לקבל את החיסונים. שבוע שעבר יואל ילד של שר הבריאות אמר, שמתקשרים אליו מנהיגים מהעולם, שיסייע להם להשיג חיסונים. חד וחלק, את יודעת, אפשר לראות את... את הרשות שכרגע מתחננת לאיזושהי פיסה של חיסונים ולא נותנים לה כל אותם אבירים מאירופה שאוהבים לעזור להם מדי פעם, אז זה ככה ממש קרוב אלינו. ויתרה מכך, בגרמניה היום 1,000 מתים מנגיף הקורונה. וואו. איטליה שוב פעם חוזרת לכאוס, גם בצרפת המצב. שוודיה. שוודיה... מודל השוודי קרה. זוכרת איך דיברו על גרמניה בכזה הליל, התקשורת הישראלית, גרמניה, מרקל, המדענית. איך דיברו על המודל השוודי? 1,000 מתים יום זה... המודל השוודי... אין סוף באופק. בסופו של דבר מדובר על חיי אדם, אז אני לא רוצה להגיב כנגדו בבוטות, אבל בסופו של דבר שיטת האין קורונה התבררה כקטלנית, וצר לי על האזרחים שחיים במדינות ובאזורים הללו, אבל כרגע באמת יש מחד ניסיון לגמד את ההצלחה של ההתמודדות של נגיף הקורונה, של ממשלת ישראל, ובעיקר מערכת הבריאות וראש הממשלה, צריך גם את זה להגיד. ומנגד יש איזושהי תחושה בקרב הציבור, ואנחנו רואים סרטונים של מסיבות מחתרתיות, כן. של התקהלויות לא חוקיות, כן. שאנחנו אחרי. וכמו שאמרת, עוד חודש בערך מהיום, האנשים שמתחסנים בימים ממש הקרובים, מדובר על אולי 100-200 אלף איש, רק הם אולי יהיו חסינים בפני נגיף הקורונה, זה עדיין לא אומר שאנחנו לא צריכים לנקוט במשנה זהירות. טוב, חשוב מאוד הדברים שאתה אומר. חבר'ה, הכנסת נערכת לבחירות, ויש עכשיו דיון שמתקיים בוועדת חוקה בנושא חוק הבחירות. בואו נראה קטע קטן מהדיון, מתקיים ממש עכשיו בשידור חי. מי שאומר בוחר רשאי לצאת ממקום הבידוד שלו על מנת להצביע, ובאמת את הדרך והתנאים של איך זה יעשה משאירים להוראות. אחת השאלות המרכזיות שאנחנו יודעים שיש עליה מחלוקת, בין ועדת הבחירות לבין משרד הבריאות, היא השאלה של אופן ההגעה לקלפי והחזרה ממנו. בדגש על מי שמוגדרים כחולים, או מי שהם חייבים בבידוד עם סימפטומים. מבחינת משרד הבריאות, בצדק, זו האוכלוסייה המסוכנת ביותר מבחינת החשש להדבקה, ולכן יש כאן איזושהי מחלוקת. זאת אומרת, משרד הבריאות היה רוצה ככל האפשר לצמצם את סכנת ההדבקה מאותם אנשים, כאשר הם הציעו שדבר כזה יעשה באמצעות ארגון של הסעות יהודיות. איך אפשר? אלפי מבודדים, מה תעשה איתם? רק עשרות אלפים. רגע, לא, רק חולים. לא, הסעות ממש לא. חולים, נכון, רק חולים. חולים לא מבודדים, לא אמרתי שזה הרבה מעט. רק חולים, לגבי האוכלוסייה של המבודדים עם תסמינים, יש הצעה לעשות איזשהו הסדר אחר שיאפשר להם ללכת להיבדק בבדיקת קורונה באותו היום, אם אני לא טועה, וכן שיוכלו לצאת ולהצביע. גם חולים, אם יהיו כמה אלפים או 10,000, מי שיכול להגיע עם הרכב שלו, באופן פרטי, בסדר. מי שאין לו רכב? מי שאין לו רכב, יעשה איזשהו סידור עם מדה, שיקחו אותו. כמה אמבולנסים יש? אז אתה נותן למדה לתעדף לאיזה מפלגות אמירי. ועדת הבחירות תנהל למערך הסעות של 10,000 או 15,000 איש ביום הבחירות. לא צריך להגזים עם העניין, תשאירו את זה להחלטה של ועדת הבחירות. אז יש פה באמת... לא להיכנס עכשיו לכל פעילה. קרי, מי מחליט בוועדת הבחירות, אתה? יש את יושב ראש ועדת הבחירות, ויש את סגנה, ויש גם את מליאת ועדת הבחירות. יש נציגים מכל המפלגות במליאה, וארבעה סגנים, שזה... גם לכם יש סגן שם, גיל. הוא סגן שלכם, אגב. אבל באמת, לגבי חולים, לגבי מבודדים, אני יכול... יש סיכון... חולים עצמם. למרות שעכשיו יש תיקון פה לרשום לא רק שהוא הצביע, אלא שעת ההצבעה. אז כך שגם פה אפשר לפקח, באמת, אם מבודד בא והצביע בשעה 10 בבוקר, והוא המשיך להסתובב,
אז כן, ממש יאכפו את זה. אבל גם ככה לא אכפים, אז מה את רוצה? קרין, מה את רוצה? שלא יצביעו? מה ההצעה? מה ההצעה שלך? אני לא מבין. אבל יש לי שאלה. אני בעד קלפי ניידת. מה, לכל המבודדים? מה זה קלפי ניידת? שתבוא מבית לבית? אחד, התקיימו בחירות כבר. נדמה לי בחירות מוניציפליות. תלמון. שלום לך. תלמון. חמישה אנשים. תלמון. לא, לא בתלמון, בצרפת או בחול, ויש אינדיקציות באשר לגל... ראיתם איזה תוצאות יש להם? לא, אבל יש אינדיקציות לגבי מה המשמעויות. עכשיו, אני שואל מה המשמעויות של האנשים הבריאים. אם אנשים בריאים ידעו שאנשים חולים... לא יבואו. באים להצביע. לא, יש שתי קלפיות שונות, שתי בניינים שונים. שתי מקומות שונות. גם על זה יש לנו ויכוח. אני לא חושב שבכל דין, שתי מקומות שונים. זה קלפיות שונות, אבל רגע. זה סעיף נפרד, אבל אי אפשר לתרץ דבר בדבר. גם זה שיש בכל יישוב, חייבים להציב שתי קלפיות נפרדות למבודדים וחולים, זה מוגזם בעיניי. זה לא כל יישוב. צריך לשים שעות, כל יישוב, זה מה שכתוב בחוק עכשיו. כן, אבל הם רוצים שעות. צריך להפריד שעות. אם אפשר להתייחס שלוש עד שש חולים. ולמה זה שונה מבית אבות שאמרת שגם עשרה צריכים להיות? אני לא אמרתי עשרה. אני אמרתי בעיניי מה שוועדת הבחירות קבעה, 50 או 40 זה בסדר. רוצים יותר, תיתנו יותר, אני לא מתווכח. אבל אם יש אישור שיש בו מבודד אחד... לא יש איסור נורמטיבי על אנשים. טוב, עיניכם הרואות, בזמן שכחול לבן והליכוד, ככל הנראה במסע ומתן מאוד אינטנסיבי, הכנסת כבר דנה בחוק הבחירות, כלומר, איך יהיו הקלפיות, קלפיות למבודדים וכו' וכו'. דיון עכשיו בוועדת חוקה, מעניין בהמשך מה יהיה המסקנות מהדיון הזה גם. זה נקודה שהתעלמנו ממנה, לא בטוח שאפשרי טכנית לקיים בחירות. עם כל הרצון הטוב, את יודעת מה... ארצות הברית עשו, אנחנו גם... מי שיתחסן יוכל להצביע, את רוצה הצבעות בדואר עם הרהורים וסיפורים וזה, אז... לא, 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 אנחנו מדינה יותר קטנה. אנחנו באמת בבעיה. גרינצייג, יש פרסומות. אז פרסומות. פרסומות וחוזרים עוד קצת עדכונים פוליטיים. טוב, חזרנו. הלל ביטון, שוב שלום. הלל ביטון רוזן, כמעט פספסתי. מה קורה? טוב, קבינט הקורונה, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שהיה שם דיונים במשך כ-5 שעות שהסתיימו ללא החלטה. בסופו של דבר היה את הצד האחד של נתניהו ואדלשטיין שגורסים בסברה שצריך כבר עכשיו ללכת לריסוד מהודק, ואם התחלואה לא תצטמצם משמעותית, ללכת לסגר נוסף. והיה את הצד השני, רגב, קץ ושוט, שטענו שלא צריך ללכת. אנחנו מדברים על הצד הימני כרגע בקבינט הקורונה. בנוגע לכל מה שקורה בצד של כחול לבן, דעתם לא השתנתה עד שכל המשק קורס בעקבות זה שאנשים מפחדים לצאת מהבית. הם לא מאמינים בשום הגבלות וסנקציות. הסתיים ללא החלטות, מחר מתכנס... הסתיים ללא החלטות, ככל הנראה, מחר הוא יתכנס. וכמובן, הכל בימים האלה מאוד רגיש פוליטית, אני לא אתפלא אם בסוף הדבר הוא יתכנס רק ביום רביעי, אחרי שנדע אם יש פשרה, אין פשרה, יש בחירות, אין בחירות. אני מאוד מקווה בשביל הבריאות של מדינת ישראל, שלפחות בחודש הקרוב הכנסת לא תתפזר. באמת? כי זה מאוד מאוד ישפיע. עם הממשלה הפריטטית הזאת? עדיף? אני לא רוצה לדמיין איך הממשלה שלא יודעת להתנהל עד היום, כשהכנסת לא מפוזרת, איך היא תתנהל בממשלת מעבר. ועוד יש לה יועמש על הראש. זאת לא תהיה הממשלת מעבר שהתרגלנו לראות בגל הראשון שניהלה מצוין את נגיף הקורונה. זאת ממשלת מעבר שהיא פשוט תהיה הממשלה הגרועה שיש היום למדינת ישראל על סטרואידים, וזה משהו שאנחנו מעדיפים להימנע. אז מה אתה שומע עכשיו מתוך המסע ומתן? לאן אנחנו הולכים? אז אותו דבר שדיווחנו לראשונה בחדשות 20, אנחנו עדיין יכולים להגיד, יש ניסיון לקבל איזושהי הערכה של ימים, שבוע, גג, שבועיים להעברת התקציב, ובעצם לתת לשני הצדדים למצות את המסע ומתן עד תום. ובסופו של דבר אני יכול להגיד שאם הדבר הזה יישא פרי, מדובר על תרגיל מאוד מוצלח של מפלגת הליכוד, כי בסופו של דבר, כפי שמספר חברי כנסת ושרים בליכוד אמרו לנו, אנחנו רוצים בחירות במאי, ביוני, אם אנחנו נצליח מעט יותר לדחות אותם מאשר אמצע מרץ, אנחנו עשינו את שלנו. זה כרגע הכיוון. מנגד בני גנץ פשוט מבין שאם הוא ילך כרגע לפשרה עם מפלגת הליכוד,
הוא יאבד עוד כארבעה, חמישה חברי כנסת, אחרי שאיבד כבר את האוזר והנדל, הוא יהיה במספר חד ספרתי של מנדטים, ואני לא בטוח שזה מהלך נכון. אבל הלל, אם הוא הולך לבחירות, כמה הוא מאבד? בערך אני מאמין את אותה כמות מנדטים. אותו דבר. כרגע הוא שר ביטחון. כן. כרגע יש לו את תיק המשפטים בידיים, כרגע יש לו כביכול חצי ממשלה מבחינת ההשפעה בקבינט הביטחוני, בקבינט קורונה. תשמע, אני שמעת את הפרשנים הפוליטיים במשך היום. כן. כל הממליצים לו לצאת לא מעלים את הסוגיה הזאת, שאם הוא יוצא הוא מתרסק. ואם הוא נשאר, אז לפחות יש לו כפי שאתה תיארת, שר משפטים, שר ביטחון. אני כבר מזמן אמרתי שבסופו של דבר אלה שדרשו הקמת ממשלה, הם אלה שהיום דורשים לפרק אותה, ואלה שהיום אומרים שאחדות זה לא טוב, ואני כמובן מדבר על אנשים מהצד השמאלי של המפה, שהיו אבירים של אחדות, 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 וברגע שהם קיבלו אותה, אז הם אומרים בואו נפרק אותה. אז זאת הצעת אחיתופל לבני גנץ, אני חושב שהוא הגיע לפסגה הפוליטית שלו, הוא לא יהיה בממשלות הבאות תפקיד בכיר יותר משר הביטחון, ובסופו של דבר הוא כרגע מסתכל על העתיד הפוליטי שלו. אם אני בני גנץ, אני מכנס הערב מסיבת עיתונאים, אומר, החלטתי ללכת לבחירות, אני קורא לפריימריז בגוש השמאל מרכז פתוחים, איחוד של מפלגות, בואו ננסה להדיח את נתניהו. אבל זה לא יעבוד, הוא יודע שזה לא יעבוד. אני אגיד לך משהו על גנץ. בסופו של דבר, כל ההתבטאויות שראינו פה גם את הציוצים קודם, של כל מיני, תדעת, ניסיונות בשמאל, לחוץ עליו וזה. אנחנו גם רואים את הציוץ של יוראי להב, על חיים רמות. אם הוא באמת יתקפל ויקנה להם, אז הוא באמת שטיח. אז מגיע לו כל מילה ממה שהם כתבו עליו. כי הוא מבין טוב מאוד, הוא לא טיפש. הוא מבין טוב מאוד שאם הוא הולך לבחירות, הוא נמחק מהמפה הפוליטית, אין לו לא אחוז חסימה ולא קרוב לאחוז חסימה. אתה יודע, לא טיפש, לא טיפש. לא שמעתי אחד בתקשורת שאומר את זה. אחד. זה לא משנה. הוא יודע את זה. אוקיי, הוא גם יודע, הוא רואה סקרים, והוא מבין טוב מאוד איך זה עובד. הוא מבין שאם הוא הולך הוא נמחק, ואם הוא נשאר, הוא מוחק את ניסנקורן. זה האופציות שיש לו, אין פה חוכמות ואין פה הרבה אפשרויות וזה. והוא מבין טוב, ואם הוא מתייחס לכל הציוצים והלחצים וזה, זה משהו באמת לא קשיר להיות שם. הוא לא מתאים לעמדה הזאת. טוב, ראית את המתקפות כלפי חיים רמון, הנה, אנחנו רואים ברקע את יוראי להב, במקרה. מתקפות כלפי חיים רמון על... רמון בלי להתייחס לסיפור האישי הקטן שלו, שלא עזרו מה עשו לו, וזה, עזבי, אנחנו לא בית משפט, והוא שילם את ריצה את שול החברה משה. יש חברת כנסת מכחול לבן שיצא נגד גנץ, כי הוא הביא את רמון למסע ומתן. מנהל מסע ומתן מצוין. האיש הזה היה פה בפנים במערכת, אתם, מה הבעיה של כחול לבן? אתם חבורה של טירונים, למעט ניסנקורן שמגיע עם ניסיון הסתדרותי, אין פה אף אחד עם ניסיון פוליטי אמיתי. בא רמון שעשה דבר או שניים בחייו, הוא מחובר לדרי, הוא מכיר את המערכת, הוא יודע אם הם מתנהלים, הוא מכיר את תיק המשפטים טוב, מכיר את כל הסיפור הזה, הוא יכול לייצר לכם איזושהי פשרה נורמלית. אני אומרת לך שאני מדברת עם אנשים מתוך משרדי ממשלה, שאומרים לי, שרי כחול לבן, אולי פרט למיכאל ביטון ויזר שי, נראה מנותקים, לי... מנותקים. אומרים לי, אין עם מי לעבוד, זה אנשים לא מקצועיים, הם לא מכירים את העבודה. עלי לילה פה קודם נקודה על ממשלת מעבר אפשרית, אז תזכרי, נגיד, הממשלת מעבר שהייתה בתחילת משבר הקורונה הייתה מצוינת. סגרו מיד את הטיסות, טיפלו בכל מה שצריך, בניסן, בסגר הראשון, היה בסדר גמור. נתניהו ובר סימן, הממשלה היה תפקוד מצוין. ברסי, שי בעבד, היה מערכת, המערכת דווקא, גם שלטון הפקידים, כאילו, שהיה לא משנה, גם מה שהיה זה, אבל הממשלה תפקדה טוב. מאז, מתי התחילו כל הצרות? הרי מאז הפריטטיות וכל הסיפור הזה. ואם ניתקע עם ממשלת מעבר שבנויה על הפריטטים האלה, אז אנחנו באמת בבעיה קשה. מינוי אייסמן יצא לדרך, פרקליט המדינה? אני בספק גדול שהוא יצא לדרך. אגב, גם המינויים שהליכוד מבקשים לעשות, אני בספק שהם יקרו, אבל הסיכויים הם טובים יותר. מה, אתה מדבר על כאילו על המפכ"ל ראש מוסד הכל? ודאי, כן, זה הכל צריך... אני לא חושב שכחול לבן יאשרו את המינויים שלהם בלי לקבל את המינויים של הליכוד, מבלי לקבל את המינויים שלהם. בסופו של דבר, הסיכויים שהמינויים של הליכוד יעברו הם יותר גדולים, כי גם אם הממשלה תתפרק, כנראה הממשלה הבאה שתקום עדיין תהיה עם הליכוד. כן. עדיין האפשרות תהיה ביותר. מה אתה אומר? בחירות או לא בחירות? לא, פרקליט מדינה ימונה. לא, דיברנו קודם, אמרנו, אני לא רואה שמעבירים את אייסמן, ודאי שלו, לדעתי גם הם ירדו ממנו, ואני גם חושב, כמו שדיברנו פה כבר לפני שבועיים, שכל הסיפור של אייסמן זה איזשהו מועמד קש שירד מאליו, אם בגלל האמירות שלו ואם בגלל סיבות אחרות. כן, אבל לפי מה שמסתמן, כדי לדחוף את אמברגר פנימה. לפי הערכה שלך, בוא נגיד ככה, מתי הזמן המקסימלי שיכולים להגיע לאיזושהי הסכמה? כן, בהתחשב בזה שצריך להעביר חוק וכולי. זה יום שלישי ב-11:59 בלילה. כן? חד וחלק. אני רק אגיד שהרופא של בנימין נתניהו כרגע מוסר עדכון מצבו. ראש הממשלה קיבל אתמול את החיסון הראשון בישראל נגד נגיף הקורונה. מצבו של ראש הממשלה מצוין. לא תסמינים ותופעות לוואי.
חברים, לכו להתחסן וכמה שיותר... דוקטור ברקוביץ'. כן, דוקטור צבי הרמן ברקוביץ'. לגבי מה שאת אומרת, אז כן, הקצנתי עם ה-11:59, אבל בסופו של דבר, גם ביום שלישי בערב אפשר עדיין להאיץ את המשא ומתן. מה שאני שומעת מאנשים... לפחות להשוות את הדדליין. לא, אם כי יש משהו שצריך להעביר בסוף. בסוף צריך להעביר איזושהי פרוצדורה של חקיקה, וזה יש לך איזה כמה שעות מינימליות שאתה חייב... להערכתי, בסופו של דבר... הכנסת תתפזר בתקופה הקרובה, לא ביום שלישי הקרוב. כך זה פעם ראשונה שאני אומר את זה, אחרי שהתעקשתי שב-2020 הכנסת תתפזר. עדיין יש סיכוי די סביר שזה יקרה. אבל בסופו של דבר, יום שלישי בערב, כמו שראינו באוגוסט, יהיה מתוח. אז אמר שר נכון, נאום של 7 דקות, שינה פה את כל המערכת. לחזק את דבריו, השר דרעי. של 7 דקות. הבנתי, כן. מקורבי השר דרעי, אני שומע כעת מקורבי השר דרעי גם, שהוא אומר שלדעתו לא הולכים לבחירות. לא עכשיו לפחות. כרגע, הכנסת לא תתפזר השבוע, זה המסר. חברים, סליחה, אבי, במשפט, אם אנחנו נלך לליל הסדר ונשב בחיק המשפחה ולאחר ליל הסדר... בחירות זה עולם אחר. יהיה חזרה מלאה לשגרה בהצלחת חיסונים והסכמי שלום שראש הממשלה נתניהו... סעודיה. כל הקרדיט עליו הוא ינצח ובגדול, במידה ולא, ויהיה גל שלישי עם סגרים. מדברים על המדינה בדרך. אני אגיד לך משהו. יכול מאוד להיות שלוק לך. אני אגיד לך משהו, קמפיין הליכוד יישען לדעתי, אם יהיה סוג שחוויה מתקנת של ליל הסדר ביחס לשנה שעברה, חוויה משפחתית כזה, וחזרנו לשגרה והכל, יחד עם הסכם שלום עם סעודיה או משהו כזה, וחיסונים והכל, גם רף 40 לא מופקע. כי זה יכול לזוז לשני הצדדים. השאלה, כמה הם יצילו בנושא המשפטי? זו השאלה הגדולה. משפט, זו שאלה ש... כמה ליכוד יעיז לעשות להתעסק בזה, באמת. מצביעי הימין הולכים פה חזק על העניין של העניין המשפטי, ויכול להיות שהליכוד הולכים להפסיד בגדול, כי החצי שנה האחרונה לא הייתה טובה. השאלה אם עכשיו, אם יגידו, זה הנושא שלנו, על זה אנחנו הולכים לבחירות. גרינצק, הגענו לסיום. אבי גרינצק, תודה רבה שהייתי איתי, אליאל ביטון רוזן, תודה גם לך. אנחנו מחר בשעה 4 מהכנסת. אני מקווה שכבר יהיו חדשות יותר רשימה לעבוד. תודה שצפיתם בנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 4.